דוקטור דורית ניצן, שלום לך. שלום, שלום לך. טוב, אנחנו כמעט השארנו את הקורונה מאחור, בעולם התמונה אחרת לגמרי, בעיקר בהודו, אירופה, דרום אמריקה. כן, העולם עדיין סובל קשות מהווירוס, וברור שהחיסון זה באמת, זו התרופה במרכאות כעת, ואנחנו מקווים שהעולם יצליח להתחסן בהקדם האפשרי, כי כל יום המספר, כמו שאתם ראית, המספרים הם פשוט עצומים, אנחנו כבר לא, זה קשה לקלוט. אילו מקומות הכי מדאיגים אתכם, דוקטור ניצן? כן, בעולם יש את הודו וברזיל, באירופה מדינות רבות, ממש רבות, סופגות מהלומה, נסגרות שוב. אנחנו רואים את זה בפולין, איטליה, יש עלייה, ספרד, גרמניה, פשוט כל מדינה שמתנהלת, שאיכשהו האוכלוסייה החליטה לשוב לחיים כרגיל, לא מתמודדת עם זה היטב. זאת אומרת, דוקטור ניצן, למרות טענות שהיו על דעיכת המגפה, בצורה עצמונית אפילו, ללא חיסונים, המגפה לא באמת תדעך בשום מקום. בשום מקום, ולא רק זה, הסכנה הגדולה היא שככל שהעולם ממשיך לא להיות מחוסן, המוטציות מתרחשות ממש מתחת לאף, וכמה מהווריאנטים עלולים להיות לא נעימים כל כך. כרגע הווריאנט שמשתלט, כפי שנראה לנו, הוא נקרא B117, זה הווריאנט הבריטי, כביכול. והווריאנט הזה מתפשט במהירות, אבל עדיין רגיש לחיסונים, ולא כל כך מחמיר את התחלואה, אלא פשוט מתפשט כמו שריפה. אבל אם יבוא וריאנט שהחיסון לא יהיה עמיד כנגדו, לא יהיה טוב כל כך. יש איזושהי אינדיקציה לווריאנט כזה שכבר עכשיו מדאיג אתכם, עלול לחרב את מבצע החיסונים? כן, בדיוק, המילה לחרב זו המילה, ה-P1 הברזיליאני הוא וריאנט שכזה, ויש את הווריאנט שיצא מדרום אפריקה, ויש היום מין בני כלאיים של בריטי פלוס חלק מהדברים האחרים, ואנחנו עוקבים אחריהם, בינתיים ה-B117 הבריטי, כשהוא נכנס, הוא מתפשט ונראה לנו שהוא משתלט על השאר, כך שמבחינה הזאת הוא נחמד. דוקטור ניצן, מה עמדת ארגון הבריאות העולמי לגבי חיסון ילדים? כן, עדיין הנושא במחלוקת, ואכן אנחנו עדיין לא ממליצים על זה, אבל באותו הרגע שבו תהיה המלצה, ישראל תהיה כמובן בין המדינות שישבו וישקלו את ההמלצות שלנו, ונראה, כרגע עדיין זה עוד לא רלוונטי, אבל מתקרב היום לדעתי שההחלטה האמיתית תעמוד בפני כולנו. אם ה-FDA יאשר את חיסוני הילדים, את חושבת שצריך לחסן אותם או לחכות? כרגע, אם העולם כולו ימשיך להתחסן ונראה שיש, אני חושבת שקודם כל צריך לדאוג לזה שכולם סביבנו יחוסנו, לא רק ישראל עצמה, כי זה לא יעזור, כמו שאמרתי, לטווח ארוך. ובתוך זה, כמובן ילדים, כן, אני חושבת שברגע שיהיה אפשר לחסן ילדים, אני הייתי שוקלת את זה בחיוב, כרגע מוקדם מדי, אבל מה שחשוב לי מאוד לומר, זה שיחד עם החיסון, אני מאוד שמחה לראות שבישראל שומרים על המסכות בהתקהלויות ובמקומות סגורים, שומרים על מרחק, כי את זה אי אפשר לקחת, זה חשוב. ואם אנחנו חוזרים לפתח הדברים, אם התחלואה תמשיך לעלות במדינות האלה שדיברנו עליהן, החשש הווריאנטים שעמידים לחיסונים יתפתחו, גדל? הולך וגדל, כל יום שחולף, החשש עצום. כן, מתעצם, הוא לא עצום, הוא מתעצם. ואגב, דוקטור ניצן, שמענו שסוף סוף את מגיעה בעצמך להתחסן לארץ. כן, כן, זהו, אני מה זה מתרגשת, מחר לפנות בוקר, ויקח סיור של כמעט 24 שעות, והגיע ארצה. בשעה טובה, דוקטור דורית ניצן, תודה רבה לך. תודה, להתראות, ביי ביי.